רעב, או רעב. כנראה ששוב אלך הביתה, לבד. או, ימי. איזה כלבלב קטן. כלבלב? כלבלבי קטני חמודי, באת לשחק איתי, נכון? אם היית הכלבלב שלי, הייתי מאכילה אותך בעצמות ובבשר טעים ובכל מיני דברים כאלה. נכון שזה נשמע לך טוב? יופי! אז אתה תהיה הכלבלב החמוד שלי ואני אמחץ אותך ואני אטפל בך ואני ארקוד איתך?